לכולם, והיום אנחנו נעשה סרטון הפספוסים של החתול שלי. תודה. בטח אתם אף פעם לא ידעתם שיש לי חתול. אז טוב, אני עכשיו אביא את החתול שלי ונתחיל עם הפספוסים. חתולי מולי, קוזיה תגיד שלום. אוקיי, אז בואו נתחיל. שכב. איה. עזוב. הוא ברח. אז אם אהבתם את הסרטון, סליחה, בא לי עוד משהו להראות. כולה עצבנתי אותך, מה קרה? תראו. The Bluetooth device is ready to pairs. מגניב, נכון? אז רגע. תראו איך אני מסדרת את זה. יש לזה גם מטען. זה הקופסה. זה כל הצבעים שיש. כחול, ורוד, שחור, אדום, ירוק ולבן. מה שיש לי. אז אם אהבתם את הסרטון תשימו לייק. אם לא, דיסלייק. ביי ביי!